היי, לא אמרת שאתה מסיים מוקדם היום? וואי, מתי אני צריך להגיד? מה העניינים? מה קורה, קובי? מה העניינים? הרבה זמן. כן. יש לך הפתעה. וואו, לכבוד מה מאורע? לא, שום מאורע, מה? אני מפנק את האישה האהובה שלי. מה זה חמוד? נו מה, למה את שותקת? תודה. זהו. קובי, מה אתה רוצה שאני אגיד? מה רוצה שתגידי? את תגידי כלום. את גם טובה בזה. קובי. לא, הכל בסדר, הכל בסדר. היא פשוט... החברה שלך פה לא מעריכה שום דבר שעושים בשבילה. אתה יכול בבקשה לא עכשיו? ברור שלא עכשיו! ברור שלא עכשיו, נכון? חתיכת כפויה טובה, ברור שלא עכשיו! שום דבר לא טוב לך! שום דבר שאני עושה לא טוב לך או לא מספיק לך! שום דבר, אה? מה זה? מה קורה ביניכם? הוא יירגע. מה זאת אומרת? עדיף שתלכי, מאמי. מה? אני צריכה להיות איתו. אל תדאגי, מרגע.